אז ככה, מה שאני רוצה לעשות זה בהתחלה לדבר טיפה על גלובליזציה. מה זה גלובליזציה? זה מילה כזאת שמהלכת קסם, ובעצם אפשר להכניס לתוכה כמעט כל תופעה, אבל כפי שנראה יש לה בכל זאת מאפיינים ייחודיים. אחרי זה אני אנסה לדבר באמת על הבעיות, באמת בתהליכים הגלובליים שאנחנו עדים להם, כשאני אתמקד בתפקידם של תאגידים רב-לאומיים, במסגרת הבעיות האלה, ובסוף, בחלק האחרון של השיעור, בעצם אני אנסה להציג כיוונים שונים לאלטרנטיבות לפעולה שקורים בעולם, דברים לא לגמרי אוטופיים, לגלובליזציה אחרת. אוקיי, אז קודם כל באמת ננסה להתחיל באיזושהי הגדרה, או לא הגדרה, אבל באפיונים. תהליכים גלובליים מלווים את העולם כבר מאות שנים. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים שהגלובליזציה התחילה כשקולומבוס גילה את אמריקה, או כשהגילויים הגדולים של מגלן. יש כאלה ששמים את הנקודה במאה ה-19 דווקא, ששם הסחר בין מדינות היה ברמה מפותחת מאוד מאוד, זאת אומרת, כמעט כמו עכשיו מבחינת היחסים והסחר הבין מדינתי. אבל מה שאני מבקש לטעון, וגם יש ככה הרבה כותבים והרבה הוגים שזה מה שהם טוענים, שהחל מסוף מלחמת העולם השנייה וביתר סט, נגיד 20-30 שנים האחרונות, הולך ומתמסד לו תהליך, תקופה, איך שלא נקרא לזה, עם אפיונים ייחודיים שלא היו בעבר. ולזה אנחנו אולי מתכוונים כשאנחנו אומרים הגלובליזציה. אז האפיונים האלה יש די הרבה, אני ככה אמנה כמה. אפיון אחד זה באמת האפיון התקשורתי, טכנולוגי, איך שלא נקרא לזה, שמגביר את התלות ואת הקשר בין האנשים, את המיידיות, זאת אומרת, זה מתחיל מהטלפונים, וזה בפקסים, ובאינטרנט, וזה תופעה ש... באופן פופולרי, תומאס פרידמן, שבדרך כלל אני לא כל כך מסכים למה שהוא כותב, או לתפיסות שהוא ככה מייצג, אבל כשהוא אומר שזה משטיח את העולם, דיבר על העולם השטוח, תומאס פרידמן הוא עיתונאי בניו יורק טיימס, שהוא מאוד ככה מנביאי הגלובליזציה, ו... כותב על זה הרבה ומדבר על זה הרבה, אז עכשיו הוא הוציא איזה ספר שגם תורגם לעברית שנקרא העולם השטוח, וזה אחת הטענות שלו, שבעצם משהו שהשטיח את העולם. אז במובן הזה התקשורתי הטכנולוגי יש בזה הרבה אמת, זאת אומרת העובדה שאנחנו יכולים לדבר ולתקשר מכל מקום לכל מקום כמעט, היא גם, זה משהו שמבחינה תקשורתית למשל הופך אירועים לוקליים לאירועים גלובליים תוך שניות, תוך דקות. אז במובן הזה זה באמת איזשהו פן ייחודי. פעם היה את הטלגרף, היו אמצעי תקשורת גם בין מדינתיים, אבל לא בסדר גודל הזה. אז זה היבט אחד שהוא באמת מאפיין את הגלובליזציה שלנו. היבט שני שהוא התנועה המוגברת והמואצת של הבין מדינתית, של אנשים, של הון ושל סחורות. עכשיו, אני לא אוהב לכרוך את כל הדברים האלה ביחד, יש הבדל בין אנשים להון ובין אנשים לסחורות, אבל עדיין יש תנועה מואצת יחסית בכל הכיוונים. זאת אומרת, מבחינת ההון, אז באמת רוב המדינות הסירו את ההגבלות בטובתן או שלא בטובתן, אבל זה אולי נדבר אחרי זה, אבל הסירו את ההגבלות על המעבר של הון בין מדינות, אז המעבר הוא חופשי מאוד. מעבר סחורות, אותו דבר, יש נטייה ומאבק ודרישה לבטל כמה שיותר מכסים בין מדינות ומחסומים. כמובן שגם כאן אנחנו נראה שיש מדינות שמטיפות לזה, אבל בעצמן לא עושות את זה.
וגם כאן, אז זאת אומרת, הסחורות, המעבר של סחורות הוא הרבה יותר נייד וחופשי, וכולנו רואים את זה, כל הבגדים שאנחנו לובשים מיוצרים, לא מיוצרים בארץ, כל הצעצועים שאנחנו קונים לא מיוצרים בארץ, כמעט כל דבר כבר מיובה, גם לא תמיד שכתוב made in, לא יודע, מארצות הברית, זה באמת נעשה שם. יכול להיות שרק הגימור הסופי נעשה שם, ובדרך זה עבר במקסיקו ובסין ובעוד מדינות. אז גם כאן מבחינה הזאת. עכשיו, מבחינת העניין של המעבר של בני אדם, אז כאן זה באמת פחות חופשי. זאת אומרת, זה לא שכל הגבולות פתוחים וכל אחד יכול לעבור לגור איפה שמתחשק לו, אבל בכל זאת אנחנו עדים לתהליכים של הגירת עבודה די המונית בעולם. יש משהו כמו 150 מיליון מאגרי עבודה בעולם, שגם כאן, שוב, זה לא דבר חדש, יעקב אבינו גם היה מאגר עבודה, ומאגרים מתחילת המאה ה-20 ממזרח אירופה, מאגרים היהודים לאמריקה, זה דברים שקיימים, אבל שוב, ההיקפים כאן באמת, ההבדל הכמותי אולי עושה את העניין לאיכותי, יש, הגירה הזאת יש לה הרבה תופעות לוואי, שפחות נתמקד בהם, אבל זה עוד איזשהו מאפיין של התקופה שלנו. רק מה שלא אמרתי בהתחלה, אם יש שאלות, הערות, מחשבות, מוזמנים בכל רגע להעיר אותן. אלמנט נוסף שמאפיין את התקופה שלנו הוא באמת הקמה של מוסדות על-לאומיים. בגדול האמת שאולי המאפיין המרכזי הוא צמצום כוחה של הריבונות המדינתית. זה מתבטא באמת בכמה היבטים, אבל היבט המרכזי זה העניין באמת של העובדה שיש עכשיו יותר ויותר גופים שנמצאים מעל למדינת הלאום. עכשיו, הגופים האלה לא נמצאים סתם כקישוט, כן? שאולי אפשר היה להגיד את זה על האום לפני 50 שנה, שלא היה לו הרבה שיניים, וגם היום אולי אין לו מספיק שיניים, אבל בהחלט זה מוסד בעל יוקרה ובעל עוצמה. אז האום זה דוגמה למוסד כזה, הבנק העולמי, קרן המטבע הבינלאומית, יש תצורות פוליטיות חדשות כמו האיחוד האירופי, ששם זה באמת דוגמה לאיזושהי תצורה פוליטית על-לאומית. עכשיו, כל הדברים האלה יש להם השפעה גדלה והולכת על, שמצמצמת את הריבונות המדינתית. זאת אומרת, לארגונים האלה יש כל מיני סמכויות. ארגון הסחר העולמי למשל, זה ארגון מאוד מאוד חשוב ש... למעשה הוא קם רק לפני 10-15 שנה, וההשפעה שלו הייתה מאוד גדולה מבחינת כל העניין של הגבלות הסחר ומגבלות על סחר שמותרות למדינות ושאסורות למדינות. במובן הזה מרחב התמרון של מדינות ושל ממשלות הצטמצם. עכשיו, יש כאלה שאומרים שהוא התבטל, אבל זה ממש לא נכון, וזאת אומרת, זה אמירה ממש אידיאולוגית, להגיד שאין למדינות ברירה אלא לעשות א', ב', ג'. מדינות עדיין יש ברירה, וכפי שאתם למדתם כבר, בחלק מהמדינות לא כולן עושות, לא כל המדינות זהות. זאת אומרת, יש מדינות סקנדינביה, ויש מדינות בדרום אמריקה, ויש במערב אירופה, מודלים שונים של קפיטליזם, אפשר לומר. אלמנט נוסף שהוא מאוד חשוב מהבחינה הזאת של עליית כל המוסדות האלה, הוא העלייה של שיח זכויות האדם. שוב, רעיון זכויות האדם קיים איתנו כבר מעל 200 שנה, אבל מבחינת שיח זכויות אדם כאיזשהו עיקרון על, עיקרון הגמוני כזה ש... מארגן ברמה, באמת, ברמה הבינלאומית, אז זה תופעה חדשה. האמנות המשפטיות הבינלאומיות שעוסקות בזכויות אדם,
הראשונה שבהם הייתה ב-1948, ואחרות, 65, 66, 90, זאת אומרת, רק באמת בעשורים האחרונים, משמעות של האמנות האלה הולכת ומתחזקת, החשיבות של המשפט הבינלאומי הולכת וגדלה, יש שרואים בזה היבטים חיוביים, יש שרואים בזה היבטים שליליים, זאת אומרת, נהוג ככה להתייחס למשפט הבינלאומי באופן מאוד חיובי ובאמת, אבל צריך רק לזכור שמבחינה דמוקרטית המשפט הזה הוא קצת בעייתי, כי מי שמעצב את המשפט הבינלאומי זה לא אני ואתם שאנחנו, אני יודע, מצביעים לכנסת, הפרלמנט שאותו אנחנו בוחרים ומחליפים, הוא זה שמחוקק את החוקים. כאן זה באמת, זה גופים שהם, הבקרה הדמוקרטית עליהם היא הרבה יותר מצומצמת. ולכן, עם כל ההתלהבות מהמשפט הבינלאומי בקרב חוגים מסוימים, צריך לשים לב לדבר הזה. זה עוד מאפיין בולט של התקופה שלנו, שאנחנו בהחלט נכליל אותו בתוך מה זה גלובליזציה. ומאפיין אחרון ככה, טוב, אפשר ככה, מקדונלדיזציה תרבותית, שזה אני מניח שאתם יכולים לדעת, כל תרבות המותגים הגלובלי, שהארי פוטר יוצא, אז הוא יוצא בכל העולם, שכולם אוכלים את אותו, אז זה המאפיינים גם שאולי פחות קיימים מאשר, לא, פחות התקיימו בעבר, אני חושב, הם טיפה, אבל אולי פחות מעניינים. הדבר האחרון אבל שכן חשוב להבליט, חוץ מעניין שהתאגידים הרב-לאומיים שאליו אני אתייחס בהמשך, הוא הצמיחה של תנועות חברתיות על-לאומיות או טרנס-לאומיות, זאת אומרת בין מדינתיות ככה, שמתמקדות רובה באמת בעשרות אלפי נושאים, אבל באמת תנועות ארגוני זכויות אדם חזקים גלובליים. אמנסטי, Human Rights Watch, Greenpeace, ידידי כדור הארץ, יש הרבה ארגונים שהעוצמה שלהם היא זה משהו אחר. זאת אומרת, תמיד היו ארגונים והסופרג'יסטיות, גם היה איזה קשר גלובלי, קשר ככה בין מדינתי, אבל כאן גם שוב מבחינת הכמות, אנחנו מדברים על עשרות אלפי ארגונים טרנס-לאומיים, עשרות אלפי, וההשפעה שלהם, זאת אומרת, כשאמנסטי אינטרנשיונל מגיש דוח, או כש-Human Rights Watch מגיש דוח, או בא ומציג את עמדתו, יש לה משקל, בטח בדעת הקהל, בטח בקרב אליטות, והרבה פעמים זה משפיע גם על ממשלות. זאת אומרת, כפי שנראה, יש להם גם השפעה על תאגידים, ובזה ניגע בסוף. אז זה בגדול ככה, אני חושב, המאפיינים הייחודיים של תהליכי הגלובליזציה של עכשיו, שגם אם נסייג ונגיד שתמיד היו תהליכים גלובליים, כאן יש פה באמת, מהביתים האלה, משהו שהוא אחר. עכשיו, אם הכל כל כך טוב, אז למה כל כך רע? יש כמה בעיות. זאת אומרת, התהליך הגלובלי הנוכחי, ההיבטים שלו, יש לא מעט בעיות. הבעיה המרכזית אולי, אני לא אתן ציונים, כל הבעיות הן גדולות כאן, אז אני פשוט, זה בלי סדר חשיבות גדול מדי. אבל בעיה מאוד גדולה היא העניין של הגידול בפערים. הגידול בפערים, שימו לב שהוא כפול. זאת אומרת, הדבר ראשון, יש גידול בפערים בין הצפון לדרום, או בין מדינות המפותחות למדינות המתפתחות, או במדינות העולם הראשון לעולם השלישי, לא משנה איך נקרא לזה, אבל הפערים, פערי העושר הבין מדינתיים הם עצומים. יש לי פה איזשהו נתון שאומנם הוא נכון ל-98, שזה לא, אבל רק היחס בין העושר המצרפי של 1.5 מיליארד תושבי המדינות העניות ביותר, לבין זה של תושבי ארצות הברית, זאת אומרת כמה כסף יש לכל אחד מהם, אז היה בשנת 1980 1 ל-22, זאת אומרת תושבי ארצות הברית היו פי 22 יותר עשירים מ1.5 מיליארד התושבים העניים בעולם, ובשנת 98 זה היה 1 ל-86, זאת אומרת זה הכפיל את עצמו פי 4,
ואני מניח שהיחס רק עולה. יש 1.5 מיליארד ילדים רעבים, 1.4 מיליארד שחיים על פחות מ$2 ליום, 500 מיליון שחיים על פחות מדולר ליום, כמעט 1 מיליארד שאין להם נגישות למי שתייה, אנשים בלי אפשרות לשירותי בריאות מינימליים, חיסונים, חינוך בסיסי, 1.5 מיליארד איש ללא קורת גג, מצב לא מזהיר. זאת אומרת, לפחות מהבחינה הזאת, זה באמת אחת הבעיות הקשות של התהליכים האלה. זאת אומרת, מה שבעיקר זה בולט, שהפערים מתרחבים, ולא רק, ולא בהכרח מצטמצמים. אז זה בעיה אחת, זה הפער בין מדינות. אבל בעיה אחרת שהיא לא פחות חשובה, היא הפער בתוך המדינות עצמן. כמעט, לא בכולן, סקנדינביה ומדינות ככה נאורות אולי ומוצלחות יותר, זה פחות קורה, אבל הכיתוב המעמדי, הכיתוב הולך ומעמיק גם בתוך המדינות עצמן. עכשיו, זה נכון בישראל, זאת אומרת, אתם בטח שומעים חדשות, מכירים אולי את הדוחות של מרכז אדווה, שמראים באופן שיטתי, רק על 20 השנים האחרונות, על העמקה מתמשכת של הפערים בתוך ישראל, אבל זה נכון גם במדינות אחרות. זאת אומרת, בארצות הברית זה מאוד מאוד בולט, הנתונים לגבי שנות השלטון של בוש הם מאוד מאוד חד משמעיים, זאת אומרת, מבחינת הצטמקות מעמד הביניים והחלשותו, עלייה בעושר של המאיון העליון, אז זה אפיון מאוד בולט של התהליכים שאנחנו חווים היום. אלמנט נוסף מאוד בעייתי שהוא קשור קצת למה שדיברתי קודם, העניין של ההקמה של מוסדות הלאומיים, הוא צמצום היכולת של המדינות, צמצום מרחב התמרון של מדינות לשלוט ולעצב את הכלכלה שלהם, ובעיקר להגן על שירותי הרווחה שלהם. שוב, תכף זה נוגע באמת לתאגידים שגם בהם אנחנו ניגע, אבל העניין הוא כזה, זאת אומרת, אם יש ארגונים הלאומיים מעל המדינות, כמו קרן המטבע, כמו הבנק העולמי, כמו ארגון הסחר, שקובעים כללים שאמורים לחול על כל המדינות, אז זה מצמצם את מרחב התמרון של המדינות. אפשר להגיד, טוב, למה הן צריכות לעשות את זה? אז ברגע שאמרנו שיש סחר הולך ומתהדק בין מדינות, וברגע שאמרנו שיש מעברים של אוכלוסיות ומאגרים, התלות בין מדינות הולכת וגוברת, והכוח, ההשפעה של אותם גופים שאמרתי הולך וגובר. עכשיו, שוב, גם כאן, לא צריך להגזים, הרבה פעמים משתמשים בזה כאיזשהו שוט להפחדה וכאיזשהו, שוב, להגיד, אין ברירה, אין אלטרנטיבה אחרת, וכפי שאני אבקש להראות, זה לא מתקיים, אבל בכל מקרה חייבים להודות שמרחב התמרון של מדינות הצטמצם. גם העניין שהליברליזציה, נגיד, של ההון, העובדה שהכסף יכול לעבור מנקודה לנקודה בתוך שניות, יש לזה השפעה ענקית מבחינת היכולת של מדינות לבסס את הכלכלה שלהן. הרגע שההון, זאת אומרת, שוב, גם לזה אפשר אולי שיהיו תשובות, וחלק מהמדינות עושות את זה, אבל ברגע שההון יכול לזוז, אז אתה כל הזמן רוצה לרצות אותו, אז אתה תגיד לו, אצלי יש פחות תקנות סביבתיות, או אצלי העובדים הם פחות מאוגדים, או אצלי הרגולציה היא פחות נשכנית, אז מהבחינה הזאת, כל הזמן העובדה הזאת מציבה את המדינות באיזושהי עמדת מגננה כל הזמן. העובדה הזאת, כמו שאמרתי, רמזתי לגבי המשפט הבינלאומי, גם כאן ברור שיש פה סוג של גרעון דמוקרטי. כל הארגונים האלה, בנק העולמי, קרן המטבע, הם ארגונים לא שקופים בעליל. יש אפרים דודי, שאני חושב שרצה פה, נכון? אז הוא סיפר, אני פשוט שמעתי פעם הרצאה, שהוא סיפר סיפור ש...
לקראת היה ישיבה של ארגון הסחר העולמי, והוא פשוט, הוא ידע על זה וקרא והתארגן, והם הגיעו ורצו להציג את, זאת אומרת, רצו לדעת מה תהיה עמדת ישראל בנושא. אז הם פנו לחברי כנסת, אף אחד לא, בכלל לא ידע על הוועידה הזאת, פנו אותם לאיזה פקיד במשרד התעשייה והמסחר, ושמה באמת הם הגיעו לפקיד שמתעסק בנושא הזה. עכשיו, הנושא הזה הוא נושא סופר קריטי. זאת אומרת, העניין, האם ישראל תטיל על עצמה מגבלות סחר, או אם ישראל, נגיד, למשל, תצטרף להסכם שנקרא GATT. זה הסכם של, שמחייב כל מדינה לפתוח את השירותים החברתיים שלה לתחרות. עכשיו, יש לזה השלכה לחיים של כולנו. זאת אומרת, ברגע שאתה פותח שירותים חברתיים, אני יודע, שירותי בריאות, שירותי חינוך לתחרות, יש לזה השלכה יומיומית. ברגע שאתה מכניס את הדברים האלה לשוק, כן? הרעיון, נגיד, של מדינת הרווחה, לא יודעת כמה דיברתם, אבל אחד הרעיונות המרכזיים שלה היה להוציא שירותים מסוימים מתוך השוק, כן? להוציא את כל ענייני החינוך, להוציא את כל ענייני הבריאות, הדיור, הרווחה, ליצור איזושהי גם רצפה, שהיא לא תהיה כל כך רצפה, אבל משהו שיאפשר להגן על זכויות חברתיות. ברגע שאנחנו מחליטים שכל הדברים האלה ייפתחו לתחרות, אז המשמעות של זה היא בוודאי, בוודאי נוגעת לכל אזרח, וראוי שהיא לא תתקבל, אבל אם היא מתקבלת, לפחות שהדבר יעשה בדיון ציבורי, בכנסת. ומה שהסתבר, שדודי סיפר לנו, שפשוט הם הגיעו לפקיד שייצג את ישראל, והציגו לו את העמדה הזו, הוא חייך וקשיב להם, ואחרי זה לא לגמרי עשה את מה שהם ביקשו ממנו. אבל מהבחינה הזאת, הבעיה המרכזית אולי כאן זה באמת העניין של הגרעון הדמוקרטי בכל הארגונים האלה, ובכל בעצם בכל המעורבות האזרחית בנושאים האלה. אלמנט נוסף שהוא מאוד מאוד בעייתי בתהליכים שדיברנו עליהם, הוא כמובן העניין הסביבתי, שהיום כבר אפשר לומר שהמודעות אליו, אני חושב, ודאי בשנה, שנה וחצי האחרונות, עברה די טרנספורמציה, אני חושב, בדעת הקהל, ומוטב מאוחר מאשר לעולם לא, אבל מצב הסביבה, כידוע, הוא מאוד מאוד בעייתי. אפשר לייחס את זה לכל מיני גורמים ולכל מיני סיבות, אבל ברור שהמשטר הכלכלי והאופן התנהלות הכלכלית של העולם בעשורים האחרונים, יש לו השלכה ויש לו, הוא אחד הגורמים למשבר הסביבתי הגלובלי, שגם אותו, אני מניח שעכשיו כבר כולם מכירים, אבל העניין באמת של הזיהום אוויר, העניין של האוזון, הסכנה הגרעינית והפיתוח של הגרעין, כל העניין של התחרותיות, כן? נגיד שאומרים לנו זה יותר זול לייצר בסין, אז אולי יותר זול מבחינת העניין של עלויות עבודה ועלויות, אבל כשמחשבים את זה, האם מחשבים את כל העלות הסביבתית שכרוכה בניידות של עוד עשרות ומאות ומיליוני מטוסים, טיסות ונסיעות בים? זאת אומרת, הרבה פעמים כשאנחנו מודדים עלויות ומודדים הוצאות, אנחנו לא מפנימים לתוכם את ההשלכות ואת העלויות הסביבתיות שלהם. ומהבחינה הזאת לא ברור בכלל שזה יותר זול סביבתית לייצר בסין. וכמובן יש אלמנט מאוד חזק של חוסר צדק סביבתי, שכנגדו הרבה מאוד מדינות מתקוממות. אני עכשיו שמעתי שהנתונים קצת משתנים, אבל כשאני אספתי את הנתונים, אז היה שארצות הברית, אזרחי ארצות הברית אחראים על פליטה של מעל 20% מגזי החממה, אזרחי אירופה אחראים על כ-15%, זאת אומרת 10% מאוכלוסיית העולם אחראית על מעל שליש. אז זה קצת השתנה, אני הבנתי שסין במרוץ המטורף שלה עקפה אפילו את ארצות הברית השנה, אבל זאת אומרת יש כאן בעיה.
דיון פרוגרסיבי. מעט מאוד אנשים דואגים לזה, אבל התשלום מתחלק שווה שווה בין כולם. נכון, נכון. זה בעיה מאוד מאוד עניין של בדיוק חוסר צדק סביבתי. ולכן כשבאים עכשיו העת ועידת בלי באינדונזיה, וניסו, אמרו, צריך לקבוע מכסות חדשות לצמצום עוד יותר של גזי החממה ועוד יותר, אז באות המדינות המתפתחות, כן? באות מדינות כמו הודו וסין וברזיל וארגנטינה ועוד מדינה גדולה ש... זוכר, יש ארבע ככה... הודו, סין, ברזיל... יש עוד איזה, עוד מדינה ככה שהיא מתעוררת, כלכלה מתעוררת כזה זה, ואמרו, רגע, רגע, מה? רוסיה. רוסיה. מדינת הברית. בדיוק, נכון, זהו. אז באו ואמרו, רגע, רגע, אנחנו במשך שנים, אתם פלטתם, אתם חירבתם לנו את הסביבה, אז עכשיו גם ניצלתם אותנו, גם זה, גם פה, אז עכשיו מה אתם רוצים איתנו? תנו לנו להתפתח, תנו לנו... עכשיו, אז מבן אחד אפשר להגיד באמת מה, זה לא צודק, בוא אנחנו נצמצם, אנחנו, שהם יזעמו וזה. העניין הוא שזה לא משחק סכום אפס, זאת אומרת, זה משחק סכום אפס כנראה, והעניין שכדור הארץ יש לנו רק אחד, ואם כל אזרחי העולם, זאת אומרת, יבקשו לחיות ברמת חיים הערבית אמריקאית, כאילו זה לא אפשרי, זאת אומרת, מבחינה, זה לא בר קיימה בכלל. ואז, כאילו, זה אולי נדבר טיפה באלטרנטיבות, איך מתייחסים לזה, זאת אומרת, איך מעודדים פיתוח סביבתי, ואיך מעודדים פחות בזבוז ופחות זיהום, אבל יש כאן בהחלט בעיה, זאת אומרת, עם כל הרצון באמת, זאת אומרת, לא יודע. כשסין אומרת, תנו לנו לבזבז, תנו לנו... אז יש עם זה בעיה מאוד קשה, שוב, מבחינה סביבתית, כמו שאתם, יכול להיות שאתם עוקבים, כל שבוע יש שם איזה 100-200 אנשים שנהרגים במכרה פחם, או איזשהו משהו בסין, עוד הרוגים, שזה נובע באמת גם מהמרוץ הכלכלי המטורף, זאת אומרת, של ה... צמיחה וקידוש הצמיחה שנרד לזה לעומקם של דברים מאוד מעט אבל צריך באמת לשים לב ומשבר נוסף או בעיה נוספת שהיא קשורה היא הרבה פעמים מה שמכונה משבר עודף הייצור שיכול להיות שגם בו קצת נגעתם אבל יש הרבה תחומים שפשוט מצד אחד אין מי שיקנה את כל מה שמייצרים ואז יש בעיה ודבר שני, שהוא יותר חמור, שהייצור הולך ועובר מדפוס, מה שהיה מכונה פעם פורדיסטי, זאת אומרת, זה פועלי ייצור במכונות, במנגנון כזה של פס ייצור, למשהו שהוא דפוס ייצור פוסט-פורדיסטי, שהוא מתאפיין בשני דברים עיקריים. אחד, פוסט, כאילו פורד, סליחה, באמת, פורדיסטי זה על שם הנרי פורד, שהיה יצרן המכוניות הגדול, שבשנות ה-20, 30 של המאה ה-20, הוא הכניס את כל העניין של ייצור המוני, נגיד, של מכוניות ומכונית לכל פועל, אז זה היה צ'רלי צ'פלין והזמנים מודרניים. הייצור הפוסט-פורדיסטי הוא מצד אחד מתאפיין בעוד יותר מיכון, זאת אומרת, ולכן יש צורך בפחות עובדים, ומצד שני בהפרדה של שלבי הייצור. פעם היו עושים את הכל באותו מפעל, לכל היותר באותה עיר, זאת אומרת, גם היו מביאים, נגיד, את חומר הגלם, גם משתמשים בו במפעל, גם אורזים אותו, גם משווקים אותו, גם מפיצים אותו. עכשיו, כל שלב ושלב מפוצל בייצור, והרבה פעמים נעשה פשוט במדינה אחרת. יש ספר שכתבה עיתונאית אמריקאית, שאני לא זוכרת שמה, שהיא לקחה... היא החליטה לעקוב אחרי חולצת טישרט, והיא רצתה לראות איך מייצרים חולצת טישרט, והיא פשוט נסעה בכל העולם.
זאת אומרת, מהמקום שבו מביאים את חומר הגלם, למקום שבו הורגים וטובים את זה, לאחרי זה המקום שבו, אני יודע מה, אורזים, מפיצים, משווקים, כמעט כל דבר היה במדינה נפרדת. אז כל התהליך הזה הוא תהליך שאולי מצד אחד, אני יודע מה, מייצר מקומות עבודה באותן מדינות שאליהם עובר תהליך הייצור, מצד שני, ברור לחלוטין שהוא פוגע בוודאי במערב, זה מאוד בולט, בהמון המון המון עובדים בתעשיות מסורתיות. סוגרים מפעלי טקסטיל, סוגרים מפעלי ייצור, ושוב, זה משהו עם השלכות רוחב מאוד גדולות. עכשיו, כמו שאני אגיד גם בהמשך, לא בטוח שבאמת שכל התהליכים האלה שליליים והכל, אבל חייבים, זאת אומרת, גם להיות מודעים לזה וגם באמת לתת איזשהו מענה. זאת אומרת, גם אם יש סרט שנקרא, סרט מאוד יפה, שנקרא קרוב אבל רחוק, שעשו אותו על מפעלי אינטל, על הכניסה של מפעל אינטל לקריית גת, במאית ישראלית, איילת ברגור, סרט תיעודי כזה של שעה או משהו, שמאוד ממליץ לראות אותו. ורואים שם מצד אחד ההייטק ואינטל והכל, ומצד שני ממש את כל העובדים, במקרה שם הראו עובדות, שהן אומרות, אנחנו לא יודעות אנגלית, אנחנו לא יודעות זה, מה שאנחנו יודעות זה לעבוד במפעל, אין לנו, זאת אומרת, שכחו אותנו, אין לנו, לא קיבלנו איזושהי הכשרה נוספת, זאת אומרת, גם אם סוגרים את תעשיית הלואו-טק, צריך המדינה, אני חושב, כן, צריכה לתת איזשהו מענה, איזושהי רשת ביטחון לאותם אנשים, שהרבה פעמים גם הם יותר מבוגרים, ואז יכולת הניידות שלהם בתוך שוק העבודה היא מאוד, היא מאוד קטנה. אז בגדול זה הבעיות, כמובן שהדברים האלה גם גורמים להבטלה, גורמים לצמצום במוסד הקביעות, כי מנסים לפצל משרות, עוברים לחוזים אישיים, יש תהליכים שלמים שחלקם הם גם כמובן תוצר של מדיניות כלכלית, אבל חלקם באמת בהחלט תוצר של כל השינוי הזה בתהליכי הייצור. עכשיו, לפני שנגיע כאילו לחלק היותר אופטימי בהרצאה הזאת, שזה החלק אולי של אלטרנטיבות או מחשבות על איך אפשר לשנות את זה, אני רוצה בכל זאת לעשות זומינג אין כזה להיבט מאוד מרכזי של הגלובליזציה, שעד עכשיו רק נגעתי בו בכמה מילים, וזה שאלת התאגידים הרב-לאומיים. התאגידים האלה הם גופים כלכליים מאוד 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 גדולים. לסבר את האוזן, בשנת 2005, אז מבין 100 הכלכלות הגדולות בעולם, 52 היו כלכלות של תאגידים, ו-48 היו של מדינות. עכשיו יש כל מיני ויכוחים על אופן החישוב ואופן המדידה, ואם אפשר למדוד, אבל גם הממעיטים אומרים שזה משהו כמו לפחות 30% או משהו כזה. בכל מקרה מדובר בגופים כלכליים עצומים, זאת אומרת מבחינת הגופים כמו, לא יודע מה, ג'נרל מוטורס ווולמארט ומיצובישי, לצורך העניין. יוניליבר, כן, יוניליבר זה באמת ענקיים, כן. אז זה גופים שמבחינת ההון שברשותם והזה הם יותר גדולים מהרבה מדינות בגודל בינוני פלוס. עכשיו ברור שהכוח הכלכלי הזה הוא גם כוח פוליטי, זאת אומרת יש להם יותר השפעה על הגופים האלה, על הפוליטיקה העולמית, יש להם יותר השפעה על מדיניות, על עיצובה של מדיניות, עיצובה או אי עיצובה של מדיניות סביבתית, וכמובן השפעה על הרבה מאוד, על זכויות של הרבה מאוד אנשים, זאת אומרת על העובדים שלהם, ספקים שלהם, הצרכנים במובנים רבים, המדינות שבהם נמצאים המפעלים,
אז חסידי כלכלת התאגידים מציגים לרעבה באמת את העניין של התרומה, תרומה שלהם לצמיחה כלכלית, תרומה שלהם להספקה של מקומות עבודה, אבל מצד שני חייבים להיות גם להיות ערים לפגיעה כאן בזכויות האדם. אני אתן ממש, זה יש אין ספור דוגמאות, אני אתן ממש שתי דוגמאות ככה מוכרות, מוכרות אני חושב בסך הכל, אבל דוגמאות חזקות. אז בשנת 1984 הראה האסון התעשייתי הגדול ביותר בהיסטוריה בהודו, בעיר שנקראת בופל, שהיה שם מפעלים של תאגיד אמריקאי גדול, תאגיד גז כזה. הדליפת הגז הזאת גרמה למותם של 2,000 אנשים ולפציעתם של 200,000 נוספים. עכשיו, זה ממש היה מפעל שהיה צמוד והיה שם רשלנות ענקית. 2,000 הרוגים, 200,000 פצועים. היום אנחנו 2008 והיורשים של אותם אנשים טרם זכו לפיצוי מלא. שם זה תכף ניגע, אולי אני אספר קצת יותר לעומק את הסיפור כי הוא ממחיש חלק מהבעיות. סגרו את המפעל, מכרו אותו, אחר כך הם... סגרו את המפעל, לא, אולי עכשיו, הם הגישו את התביעה בהתחלה בארצות הברית, כי זה המפעל, זה התאגיד האמריקאי, ואז אמרו להם, אבל כן, אבל יש לו איזה שהן שלוחות הודיות, והגישו את התביעה בהודו, ובתביעה בהודו אז אני חושב פשוט התאגיד שם לא היה לו ממה לשלם, והלכו הלוך חזור. יש שם עשרות אלפים, זאת אומרת יש איזה אתר אינטרנט ממש שמוקדש, אני מצאתי שמוקדש לנושא ומתאר את כל את כל הבעייתיות בנושא הזה, ואת העובדה שבעצם כי החברה האמריקאית הזאת באיזשהו שלב קנה אותה גוף אחר, ואז הם התכחשו לאחריות שלהם, וזה ממש דוגמה לשלל הבעיות שיכולות להיווצר. דוגמה מוכרת אחרת היא הסיפור של נסטלה, שאולי אתם מכירים. נסטלה זה אחד מיצרני המזון הכי גדולים בעולם, שעד היום, כבר 20 שנה, יש שאומרים שכבר לא בצדק, ושזה כבר איזושהי נקמנות של ארגוני זכויות האדם או משהו, אבל העובדה היא שעדיין זה קיים. יש מאבק חרם צרכנים ענקי על נסטלה, שזה ארגון בריטי שנקרא Baby Milk Action, שפעיל בעשרות מדינות, והם ממש פשוט אובססיביים לנסטלה. עכשיו, מה נסטלה עשתה? למה כל כך כועסים עליה? סיפור הוא משנות ה-70 וה-80, שנסטלה החדירה באגרסיביות תחליפי חלב למדינות בעולם השלישי, בעיקר באפריקה. זאת אומרת, היא עודדה ושיווקה וסיפקה בחינם הרבה פעמים תחליפי חלב לנשים, אימהות, באזורים שהמים שם מזוהמים. ופשוט באיזשהו שלב השתמשו בתחליפי חלב האלה, ופשוט תינוקות מתו. זאת אומרת, מאות ואלפי תינוקות מתו, כי פשוט לא היה אפשר לה... זאת אומרת, האימהות התחילו להשתמש בתחליפי חלב, הפסיקו להעניק, ברגע שהפסיקו להעניק, זאת אומרת, כבר לא יכלו, היו חייבות להשתמש בתחליפי חלב, ופשוט בגלל המים המזוהמים שם, אז עשו קמפיין ועשו איזשהו קוד בינלאומי שאוסר על פרסום של תחליפי חלב, ואוסר ומדגיש את כמה חלב אם, ונסטלה השקיע בדברים האלה מיליונים, ועדיין, זאת אומרת, היא אחד התאגידים הכי סנועים בעולם. עכשיו, יכול להיות שכבר זה לא בצדק, ויכול להיות שזה איזה תאגיד שקצת חזר בתשובה, אבל זה אחד האמוציות שהארגון הזה גורם. דוגמה נוספת ידועה היא כל הסיפור של יצרניות הנעליים. נייק הייתה כאילו הסמל הגדול בשנות ה-90, שהיא עשתה אאוטסורסינג, זאת אומרת, העבירה את כל
את הייצור של רוב, של כל הנעליים שלה בעצם למדינות באסיה, לווייטנאם ולסין, וארגוני זכויות אדם חשפו שם את התנאים המאוד מאוד מאוד קשים של עבודה ממש על כמעט כל שעות היממה, 7 ימים בשבוע, שכר רעב, העסקת ילדים. שוב, גם כאן, נייק, זה עשה לה נזק תדמיתי עצום. טענה שהיא חוזרת בתשובה, עדיין ארגוני זכויות אדם וארגוני צרכנים מאוד מאוד חשדניים כלפי כל הסיפור. אז זה באמת ממש דוגמאות נקודתיות. יש מעורבות של האשמות, נגיד, כלפי קוקה קולה, שהיא הייתה מעורבת בממש הריגה של כל מיני מנהיגים של איגודי עובדים בקולומביה ובמדינות דרום אמריקה, שם מרכז אמריקה, שהיו לה מפעלים שם, אז היו עובדים שרצו להתאגד, אז ברור שזה לא האיש של קוקה קולה שהלך והרג, אבל המעורבות כנראה והעוצמה של התאגידים האלה במדינות חלשות, כן, אמרנו הרי שהם כל הזמן מחזיקות את השוט של היציאה, אתם, כאילו, החלק של המדינה הוא לספק חוקי עבודה נוחים, חוקים סביבתיים קלים, מיסוי נמוך, ואז התאגיד יבוא וישקיע שם. אבל התאגיד תמיד יבוא ויגיד, אתם לא נותנים לי את זה, אני הולך לארץ אחרת. זאת אומרת, יש כאן מרוץ אל התחתית כל הזמן, וברור שכוח המיקוח, בוודאי של מדינות חלשות, כמו, אני לא יודע מה, וייטנאם, יכול להיות שעכשיו נגיד עם סין זה קצת משתנה. סין באמת היא בעצמה, היא מדינה כבר רבת עוצמה, ובאמת לא, בשנה שעברה היא החליטה בלחץ שוב של ארגוני זכויות אדם, להכניס חוקי עבודה, זאת אומרת, לאפשר לעובדים סינים להתאגד. עכשיו, התאגידים כעסו וצעקו וזה, אבל סין זה לא, זאת אומרת, מדינה של 1.5 מיליארד אנשים כמעט, כלכלה שוק אינסופי כמעט, ולכן במובן מסוים, התאגידים כאן די התקפלו מול הסינים, אבל כשהם באים למדינה, לא יודע, כמו טנזניה, או כמו וייטנאם, או כמו ישראל, וזאת שאלה באמת, ישראל זה באמת, זה שאלה למה ישראל רואה את עצמה כמו המדינות האלה, אז הכוח המיקוח שלהם הוא הרבה הרבה יותר גדול. אז זה לגבי העניין של המעורבות שלהם. עכשיו רק מבחינת להביא את הדוגמה של תאגיד הנחושת בצ'ילה, כשהאיינד עלה לשלטון, היה לו עוצמה כזאת, הרי הם חששו מהעלמות וזה, אז עם ה-CIA והצבא וזה. הם הרגו אותו. מה? הם הרגו אותו. כן. נכון, נכון, זה דוגמה. זה משטר דמוקרטי שנבחר באופן דמוקרטי. נכון, נכון, זה באמת אחת הדוגמאות. כל הסיפור הזה של המאבק בתאגידים הוא היה קיים גם בשנות ה-70, היה פיק בולט בשנות ה-70, אז זה נרגע במשך 20 שנה בערך, וזה חוזר באמצע שנות ה-90, אבל באמצע שנות ה-70 זה באמת היה סמל הגדול אולי של המעורבות המאוד בעייתית של התאגידים. שם זה היה תאגיד האמריקאי, קוראים לו, ATT, לא יודע, תאגיד התקשורת הגדול. AT&T, שהוא היה, ישב בצ'ילה, ואחרי שהיינדה עלה לשלטון, אז הוא התחיל להלאים, היינדה היה סוציאליסט גדול, והוא התחיל להלאים את המפעלים, וסיפורים, וכנראה גם המחקרים ההיסטוריים מראים שבמעורבות באמת של ה-CIA ושל תאגידי התקשורת הגדולים האלה, או תאגידים בכלל שהיו שם, הם אז תמכו בעצם בהפיכה הצבאית של פינושה, כן, שרצחו את היינדה, וזה היה באמת איזשהו סמל גדול לרוע התאגידי בשנות ה-70. שאני רוצה לדבר רגע לגבי למה כל כך קשה בעצם להתמודד עם התאגידים האלה. אז אמרנו שיש להם כוח פוליטי, אמרנו באמת שיש להם את אופציית היציאה, שוט היציאה כל הזמן, שהם בעצם מחזיקים אותו. עכשיו יש גם היבטים שהם אפילו משפטיים שמסבכים את כל העניין. דבר ראשון, מדובר בגופים פרטיים. עכשיו המשפט, זאת אומרת גופים פרטיים במשפט, ההפרדה הזאת בין פרטי וציבורי
אמנם מתעממת קצת עם השנים, אבל עדיין זה משהו שהוא עקרון יסוד של... כן, אבל לגופים שנקראים דו-מהותיים. נכון, נכון. אני לא רציתי להיכנס, אבל זה נכון שבשנים האחרונות יש, לפחות בישראל, אז למשל בית המשפט העליון קבע שגוף, נגיד, כמו חברה קדישה, אז מצד אחד הוא גוף פרטי, הוא לא גוף ממשלתי, אבל בגלל שהפונקציה שהוא ממלא היא פונקציה ציבורית, והוא מונופול וכל הדברים האלה, אנחנו נחיל עליו כללים שאנחנו חלק מהכללים שאנחנו מכילים על רשויות שלטוניות. אבל זה עדיין בשוליים, זאת אומרת, אבל זו באמת שאלה גדולה שלדעתי רק תלך ותתפתח בשנים הבאות, ככל שיש יותר הפרטה נגיד, כן? עכשיו מקימים פה בצור פרטי, כן? בישראל, אני מניח שאתם יודעים, מקימים בצור פרטי. אז עכשיו, אם מי שינהל את הגוף, את בית הסוהר הוא גוף פרטי, אז לכאורה הוא יבוא ויגיד, אני גוף פרטי, מה אתם רוצים ממני? אפשר להגיד, רגע, אנחנו מרימים מסך, אנחנו נסתכל על מה אתה עושה באמת. זאת אומרת, אתה ממלא פונקציה ציבורית, פונקציה שלטונית, ולכן מוצדק להכיל עליך נורמות שלטוניות. זאת אומרת, כל המשפט הזה, המשפט הציבורי והמשפט הפרטי עוברים טרנספורמציה, אבל בגדול עדיין נייק הוא גוף פרטי. זאת אומרת, ומהבחינה הזאת, הכפיפות של הארגונים הפרטיים לנורמות ציבוריות היא מסובכת. זאת אומרת, אפשר לנסות ואפשר להטיל, וכפי שאני אראה, כפי שתראו, יש כל מיני ניסיונות לעשות את זה, אבל בגדול זו טריטוריה לא פשוטה מהמובן הזה. אלמנט נוסף הוא שדיני התאגידים באופיים הם דינים מדינתיים. עכשיו, ברגע שאנחנו מדברים על תאגיד שמאוגד בארצות הברית, אבל מרכז השיווק שלו הוא באמסטרדם, מרכז הייצור שלו הוא בסין, ומרכז ההרכבה שלו הוא אני לא יודע מה, באינדונזיה, אז זה כבר יותר מסובך להפעיל את הדינים המדינתיים, וגם נשאלת כל הזמן השאלה איזה דינים חלים, ויש חברות בת, יש מבני בעלות מאוד מאוד סבוכים שעורכי דין עושים מזה מיליונים, כן? כל החברות בת וחברות קש, שהרבה פעמים יש כל מיני גם... עכשיו, למה הדברים האלה מתקיימים? כי יש כל מיני מדינות שנהנות מזה. זאת אומרת, למשל, כל הסיפור של מקלטי מס. כן, מקלטי מס זה מדינות שבהן אפשר להקים כל מיני חברות קש ולא לשלם שם מיסים וכל מיני... לוואי הוא עבר עכשיו לאנגליה, שם הוא יותר נוח לו, יותר נוח לו לעסקים שלו. כן. יש להם חוק שם מאוד בעייתי בבריטניה, שאם אתה לא מוגדר כתושב אלא רק פטור מתשלום מיסים באופן גורף. טוב, עכשיו יש תחרות על ליבם של אותם תאגידים ושל אותם בעלי הון. עכשיו, המקלטי מס האלה זה משהו שמאוד קשה לבטל אותו. כי למשל שווייץ, כן? שווייץ מתפרנסת מזה פחות או יותר. הסודיות הבנקאית וההקלות שם שיש לפתוח חשבון ועל הדברים האלה, אז יש שם התנגדות מאוד מאוד גדולה לניסיון להסדיר את זה. עכשיו, יש ניסיון. היה יוזמה של ה-OECD, שזה ארגון המדינות הכלכליות המפותחות, אז הייתה יוזמה שהאירופאים מאוד דחפו, שבאמת לנסות, אני לא יודע אם למגר לגמרי את התופעה של מקלטי מס, אבל כן באמת מאוד לצמצם ולהטיל פיקוח וזה. ואז היוזמה הגיעה לשיאה בשנת 2000, וכבר חשבו שזה יהיה, ואז בוש נבחר, ואחד הדברים הראשונים ששר האוצר שלו עשה, חוץ מלעצור את אמנת קיוטו של האקלים, היה לעצור את האמנה של מקלטי המס. שוב, כי הלחץ כאן של התאגידים הוא מאוד מאוד גדול. אז שוב, כל הדברים האלה מקשים מאוד מאוד על רגולציה מדינתית של התאגידים האלה. וכמובן, העניין שמצטרף, שאמרנו שהוא חוסר הרצון או היכולת הפוליטיים לעשות את זה. זאת אומרת, אם הממשלה יודעת שככה יהיה לה עוד מקומות עבודה ויזרמו עוד השקעות אני לא מדבר על מקרים של שחיתות, שגם הם קיימים, כן? של כל מיני זכיונות שמתקבלים תמורת שוחד, ושזה בוודאי גם קיים, ולא רק בעולם השלישי, אבל עדיין יש
זאת אומרת, ברגע שאין מספיק רצון פוליטי גם להתמודד עם הבעיה, אז זה רק מקשה עוד יותר על ההסדרה שלהם. בעצם הבעיה המרכזית היא שאין לנו כאן, זאת אומרת, זה גופים שפועלים בכל העולם, כן, ברמה גלובלית, אבל אין ממשלה גלובלית, זאת אומרת, בדרך כלל שיש לנו איזה בעיה. אנחנו הולכים לממשלה, הולכים לכנסת, מנסים לטפל בבעיה, מגדירים אותה, ומנסים לקבוע משטר משפטי שיחול עליה. אבל כאן אין ממשלה גלובלית שתעשה סדר בכל הדברים האלה, ולכן מכאן הבעיה. ובית המשפט הבינלאומי לא מתעסק ב... זהו, אז בית המשפט הבינלאומי זה היה באמת ניסיון כזה. הקימו, אתם יודעים, לפני 5 או 6 שנים את בית הדין הפלילי הבינלאומי, שבעצם יאפשר או ייתן לבית המשפט הזה סמכות לדון באמת בהפרות מאוד מאוד חמורות של זכויות אדם בכל מקום בגלובוס. איפה? זה מה שמכונה אמנת רומא, שנת 2002. עכשיו, היה מה ש... אז באמת מדינות, חלק ממדינות אירופה, ממה שאני יודע, צרפת, אבל אני חושב שעוד מדינה, אמרו, רגע, וואלה, הזדמנות, מקימים בית דין בינלאומי, אז בוא נקבע שהסמכות שלו היא גם על מדינות, וגם על תאגידים, וגם על יחידים. אז על יחידים קבעו, ולפי זה באמת כל הפושעי מלחמה השונים, אז... כולל של ישראל. אתה אמרת? לא, שימים. שהגישו נגדם תביעות, והם לדוגמה היה אלוף אלמוג שהתחבא בבטן המטוס ו... לא, אבל זה לא היה, זה היה צו מעצר בבריטניה שנובע מאפשרות במסגרת החוק הבריטי. אבל זה נכון שהדבר הזה הוא עכשיו באמת עוד איזה שיקול נוסף שמדינאים ואנשי ביטחון חייבים להביא בחשבון. אז אמרו, בואו נטיל את זה גם על תאגידים, שעל פניו יש בזה גם אולי אפילו היגיון גדול יותר, זה גופים שאין מסגרת. אבל כמובן ארצות הברית התנגדה ועוד מדינות אחרות, והיוזמה הזאת במפורש עלתה, זאת אומרת היא הייתה על הפרק ולא לא, לא קיבלו אותה. עכשיו, בכל זאת, אם, זאת אומרת, זה דוגמה אבל לזה שכל הבעיה של תאגידים רב-לאומיים כן כבר עלתה למודעות הציבורית, כן? נעמי קליין כתבה את נו לוגו, ויש עוד כל מיני ספרים, יש את הספר של דייוויד קרטן, כשהתאגידים שולטים בעולם, הוא מ-95, זאת אומרת, העשור האחרון, כן, יש איזושהי עלייה במודעות הציבורית, כמו שאמרתי, יש עשרות ומאות ואלפי ארגוני זכויות אדם גלובליים, שזה אחד היעדים שלהם, כן? ולכן הלחץ הציבורי לאיזושהי רגולציה של הדבר הזה, הולך וגובר. בישראל אולי זה עדיין לא מספיק במודעות, אבל בוודאי באירופה, בוודאי בארצות הברית, זה מאוד, יש עשרות אתרים שהם corporate watch או כל מיני כאלה, שעושים ממש כלבי שמירה כזה של התאגידים. אז מה הם כיווני הפעולה בעצם להסדרה של הגופים האלה? אפשר למנות שניים או שלושה כיוונים עיקריים. הכיוון הראשון הוא באמת ניסיון דרך המשפט הבינלאומי, שזה מה שאמרנו, זה הניסיון הזה להכיל עליהם את הסמכות של בית הדין והוא לא הצליח. יש ניסיון להכיל, לעשות איזושהי אמנה, שזה הצעה של ועדת זכויות האדם של האום, להטיל נורם, ממש משטר בינלאומי של תאגידים. עכשיו, טבע הדברים היא לא מקודמת, זאת אומרת, יש טיוטת הצעה, והיא כבר 4 שנים יש את הטיוטה הזאת, אבל היא כנראה לא תצא לפועל, אבל א', יש הצעה, ואז, זאת אומרת, תמיד אפשר יהיה לשלוף אותה ולנסות, אולי כשיהיה יותר כוח, או כש... וב', לפחות מזכ"ל האום הקים מינה איזה נציג אישי שממש בודק את ההצעה הזאת. אז עכשיו הוא כבר שנה וחצי מסתובב בעולם ומנסה לגבש אולי הצעה חדשה. אז הנושא הזה כל הזמן הוא כן נמצא על הפרק.
שוב, יש כל מיני, בכל מיני כיוונים, גם לא רק העניין של בית המשפט הבינלאומי, יש ניסיונות כל הזמן לפנות גם לגופים הבינלאומיים האחרים שהזכרתי, הבנק העולמי, קרן המטבע, ארגון הסחר, ולנסות דרכם לקבוע כל מיני סטנדרטים של, שיאפשרו איזושהי אכיפה ואיזושהי בעצם רגולציה של הגופים האלה. שוב, כאמור, בגלל שהגופים האלה הם לא דמוקרטיים באופיים ובאופן התנהלותם, זה לא קל, אבל ברור שמאבק, נגיד, על שקיפות בארגון הסחר העולמי, עם כל זה שזה נשמע משהו די משמים, וזה, זה אחד המאבקים האזרחיים אולי הכי מרכזיים שעומדים כיום על הפרק. זאת אומרת, ברגע שכן אנחנו, תהיה אפשרות לאזרחים או לארגוני זכויות אדם או למדינות גם, כן, להשפיע באופן מהותי ובאופן שפועל על הארגונים האלה, אז יכול להיות שאפשר יהיה, בגלל שהארגונים האלה יש להם פריסה גלובלית וכוח גלובלי, כן, זה יהיה יכול להיות איזושהי דרך לרסן את התאגידים. יש גם אלמנט מאוד חזק, כיוון שאותו באופן לא מפתיע התאגידים מאוד מעודדים, והוא בכיוון של רגולציה וולונטרית. זאת אומרת, מה זה וולונטרית? התאגידים אומרים, תעזבו, אל תתעסקו איתנו, אל תטילו עלינו חובות, אנחנו נעשה רגולציה עצמית. במקרה, אני מניח שרובכם נחשפתם לכל הקוד האתי של כל חברה, ואמנת השירות, ואני יודע מה, האזרחות התאגידית, יש לזה הרבה מאוד... יש לזה עכשיו גם כל מיני דוחות, כמו שמוצאים דוחות כספיים, הם מתחילים להוציא דוחות חברתיים. נכון, זה באמת עוד כיוון. כל הנושא של הממשלה התאגידית באמת. נכון, אז העניין הזה של הדוחות החברתיים, social reporting, אז הוא מאוד חם, באמת נושא... וגם בחלק מהמדינות, ובאחד הדברים שאני נגיד חוקר בדוקטורט שלי, אז יש באמת ניסיון להכניס את זה לחקיקה. זאת אומרת, זה לא יהיה רק תלוי ברצונו הטוב של התאגיד, ובאמת כל תאגיד שצריך להגיש דוחות כספיים, יגיש גם דוחות סביבתיים. או דוחות חברתיים, או... זה ממש בלי, דוחות עכשיו... הוא כולל סביבה, הוא כולל... אז זהו, אז עכשיו המאבק הוא באמת על איך, דבר ראשון, האם זה חובה, האם זה יהיה חובה או לא, דבר שני, איך אוכפים את זה, הרי כל תאגיד יכול להגיד, אני, טוב, אני מעסיק 90% בני מיעוטים, אני מעסיק, אני לא מזהם, אני עושה, זאת אומרת, צריך שיהיה מנגנוני בקרה, אז גם כאן יש תעשייה שלמה של אקאונטנטס וכל מיני כאלה. כל החשבון האלה, כמו שהם דוקים. אנשי מקצוע, אז נכון, זה תעשייה שלמה, ויש הרבה כסף גם שמתגלגל בה, וכל מיני יועצי אחריות לתאגידים, ועכשיו, אז מצד אחד אני חושב שאי אפשר לבוא ולפסול את זה, ולהגיד, טוב, זה רע, וכל מה שהם עושים זה רע, והכל זה יחסי ציבור, וכל מה ש... בנק הפועלים תורם לקהילה וכל הארגונים ש... אז אני חושב שזה עדיף שעושים מאשר בכלל לא עושים. צד שני, חייבים להסתכל על ההקשר הפוליטי הכולל כאן. זאת אומרת, ברגע שהם אומרים, אנחנו עושים רגולציה עצמית, או אנחנו, אל תתערבו לנו, אנחנו נעשה את זה, או בוא נקבע קוד, למשל, מזכ"ל האום הקודם, אחרי זה האשימו אותו וזכה להרבה תקפות של ארגוני זכויות אדם, הוא עשה קוד שנקרא ה-Global Compact, שבשנת 99, בחסות האום, וכאילו, בגלל זה אמרו שהוא עשה blue wash, כאילו יש green wash, זה משהו סביבתי ככה, בכאילו, אז blue wash זה בגלל הדגל של האום, שהוא כחול, ואמרו לו, אתה בעצם הלבנת את חטאי התאגידים, מה שהוא עשה זה, הוא עשה אמנה עם התאגידים שמגנים על זכויות אדם, מגנים על הסביבה וזה, אבל זה וולונטרי לגמרי. אז כמובן זה היה פוטו אופורטיוניטי לכל ראשי התאגידים הגדולים, הצטלם עם מזכ"ל האום וזה, אבל זה קוד בלי שיניים. זאת אומרת, זה קוד שאין לו מנגנוני אכיפה, הוא בעצם מבוסס על הרצון הטוב. יכול להיות שיהיו מנכלים של תאגידים גדולים שיהיה להם רצון טוב והם... הם יעשו, אבל ברור שאי אפשר לבנות על זה לאורך זמן.
להגיד משהו? הוא מוגבל. זאת אומרת, במדינות שמכבדות את אמנות ה-ILO, אז הכוח שלו הוא גדול וזה. במדינות שלא מכבדות, אז מנגנוני האכיפה שלו הם לא גדולים. לא בכדי, יש ניסיונות, למשל, לקבוע דווקא ארגון הסחר העולמי, שהוא ארגון סופר חזק וסופר בעל השפעה, להכניס נורמות עבודה, כאילו כל מיני, לתוך כאילו מה שקורה זה שארגון הסחר העולמי הוא בנוי על מנגנוני בוררות של סחר בינלאומי והסכמים וחוקים של סחר בינלאומי. אז מה שהפעילי זכויות אדם אומרים, רגע, בגלל שזה ארגון כל כך חשוב, אז בוא נכניס לתוך העניין הזה גם נורמות של עבודה. זאת אומרת, שהבוררים הבינלאומיים והזה יבדקו במסגרת כל הדברים שהם בודקים גם נורמות של עבודה של ה-ILO, עמידה בנורמות עבודה. אני חושב שמה שהם ניסו ככה לעשות, זה באמת יש ארבע נורמות בסיסיות, כאילו ה-core rights של ה-ILO, שזה האיסור עבודת ילדים, חופש ההתאגדות, אני חושב איסור אפליה בגברים ונשים ועוד אחד. כאילו מנסים לקדם אותם לתוך ארגון הסחר העולמי. בצד שני יש כאילו הכלכלנים וזה אומרים, לא, זה עניינים כלכליים, אנחנו לא, זה סחר, זה עבודה, זה שם, זה פה. ומנסים להפריד בין השניים, אבל אתה צודק, זאת אומרת, זה ארגון חשוב וגם נעשית בו עבודה חשובה ויש שיטה, והאמת שארצות הברית ומשפט בינלאומי זה סיפור אהבה, זאת אומרת, לא ייכנס לזה, אבל ארצות הברית באופן עקרוני מתנגדת למשפט הבינלאומי, זאת אומרת, גם מתוך איזו תפיסה אתנוצנטרית כזאת, שאנחנו אומת זכויות האדם ואותנו לא ילמדו מה זה זכויות אדם, וגם בגלל שלמשל, אמנת זכויות הילד אוסרת על הוצאה להורג של קטינים. זה איסור, תקבל על הדעת. ובארצות הברית זה מותר, בחלק מהמדינות ששם. אז יש שתי מדינות שלא חתומות על האמנה הזאת, איראן וארצות הברית. עכשיו, ארצות הברית לא חתומה על אף אמנת זכויות אדם. זאת אומרת, אמנת זכויות האדם, זכויות פוליטיות וסיביל רייט ואזרחיות, המונה לזכויות חברתיות וכלכליות. אני חושב שאפילו על איסור עבדות הם לא חתומים. אז ארצות הברית זה באמת מדינה ככה שהיא בולטת בנושא הזה. יחד עם זאת, במסגרת כל הכיוונים אז אמרנו, יש משפט בינלאומי, שזה איזשהו כיוון אחד. יש משפט מדינתי, שזה באמת הכיוונים שדיברנו קודם של ה-social reporting, אז עשו את זה בדרום אפריקה ובדנמרק ובצרפת ובאנגליה, ברמות שונות, אבל כן של איזשהו חיוב על התאגיד לפרסם גם דוח סביבתי. עכשיו, זה לא מספיק, כן? זה עדיין פתרון ברמת השוק, כן? זה לא איזשהו ניסיון לבוא ולשנות את התאגיד מבפנים, שזה תכף אולי נגיד כמה מילים, אבל זה כבר התקדמות. זאת אומרת שהתאגיד יהיה מחויב בעצם לא רק לביצועים הכלכליים שלו, אלא גם לאיזה שהם ביצועים חברתיים וסביבתיים. אז ההנחה היא שהשוק יתגמל אותו, וזו הנחה שצריך לראות שהיא מתקיימת, אבל אז זה הכיוון נוסף בעצם ניסיון להסדיר את התאגידים. והכיוון האחרון, שגם הוא יותר מסובך, זה ערוץ הפעולה המשפטי, ליטיגציה. באופן עקרוני אמרנו שאין בתי דין בינלאומיים שבהם אפשר לתבוע אותם, ולכן הדברים האלה נעשים ברמת המדינה, אבל בעיקר, כאילו הדוגמה הבולטת היא דווקא בארצות הברית, שם פעילי זכויות אדם החיו חוק בין 200 שנה, שנקרא The Alien Tort Claims Act, או בקיצור ATCA, שזה חוק שבמקור היה צריך להבטיח הליך משפטי הוגן לזרים שמתגוררים בארצות הברית, ובעצם מה שהוא עשה, מה שהוא מתיר החוק הזה בצורה די גורפת, זה אזרחים זרים, כאילו לתבוע בארצות הברית
על עוולה, כאילו איזושהי פגיעה, נזק שנגרם להם, שאפר את משפט העמים, the law of nations. עכשיו זה החוק 200 שנה, אף אחד לא השתמש בחוק הזה, עד שפעם, זה כנראה עורך דין יצירתי במיוחד, החליט לאמץ אותו, ומה שעשו זה באמת, עורכי דין מארצות הברית בעיקר, וארגוני זכויות אדם ממדינות, גם מארצות הברית וגם ממדינות המתפתחות, פשוט הגישו תביעות בארצות הברית נגד אותם תאגידים. עם החוק הזה, וטענו שהחוק הזה מחייב את התאגידים. התאגיד של שבניגריה, אני לא יודע מה, היה מעורב ברצח של מנהיג עובדים, אז אפשר לשפוט אותו באמריקה. כשאנחנו, זאת אומרת, עדיף שישפטו אותם באמריקה, כי מערכת המשפט הניגרית החלשה, מושחתת, לא יודע, לא, כלי האכיפה שלה מוגבלים, אז עדיף ש, זאת אומרת, זה הרציונל שהיה, בוא נלך למדינות מסודרות עם מערכת משפט חזקה וזה, ושם נתבע את התאגיד, וגם שם יש סיכוי שאם יפסקו לנו פיצוי, יאכפו אותו לטובתנו. עכשיו, זה מסובך מאוד משפטית, ולמעשה אין קייס אחד שבאמת הגיע בסוף לפסק דין. כי מה שקורה זה ברגע שהתאגידים ראו שבית המשפט לא דחה את זה על הסף והתחיל לדון והוכחות וזה, ישר באו ואמרו, אוקיי, אוקיי, בוא נעשה פשרה. עכשיו, בדרך כלל הטובים זה, הם צריכים את הכסף, אז אין להם אינטרס להתחיל לעשות מאבק קולקטיבי ככה זה, הם צריכים את הפיצוי, ואז אין פסק דין או אין תקדים בעצם בנושא. ואפילו התאגידים החליטו להשיב מלחמה שערה, עשו לובינג ומנסים, ניסו לבטל את החוק הזה, ועתרו לבית המשפט העליון, ובית המשפט העליון האמריקאי צמצם מאוד את התחולה של החוק הזה, אז כנראה שהוא כבר דוגמה ככה שעוד כמה שנים אולי אני כבר לא אוכל לתת, אבל בגדול זה גם עוד כיוון ככה של ניסיון להטיל עליהם אחריות משפטית. אז בקיצור, יש כאן מצב חדש מאוד מורכב שהכלים המשפטיים לעיצוב שלו הם עדיין לא מספיק מעודכנים או לא מספיק מתוחכמים, אבל ברור שברמה באמת ככה אוטופית או אידיאלית שאליה צריך לשאוף, זה באמת מצב של איזה שיתוף פעולה, זאת אומרת, שהתאגיד לא יוכל לברוח, להגיד, טוב, אם אתה לא תעשה אליי, אני אלך למדינה אחרת. זאת אומרת, יש כאן קצת כמו דילמת הסיר כזאת, זאת אומרת, שהמדינה לא יכולה לבוא, זאת אומרת, היא מפחדת שאם היא תגיד לתאגיד, או תציב לו סייגים, או גבולות, או מגבלות, אז הוא יגיד, אני הולך למקום אחר. אבל אם גם במקום אחר הזה יהיה את אותם הסדרים, אז זה יהיה אולי איזושהי דרך באמת אמנות בינלאומיות או נורמות ככה גלובליות, או בתי משפט על-לאומיים. קיצור ככה, זה עוד חזון למועד, אבל זה מביא אותנו באמת קצת לחשוב לחלק האופטימי יותר של ההרצאה, שבאמת על אלטרנטיבות או על כיווני פעולה אפשריים להתמודד עם כל השלל הבעיות שהצגנו עד עכשיו. אז אני חושב שהדבר המרכזי הראשון שצריך להגיד זה שהשאלה היא לא גלובליזציה או לא גלובליזציה. זאת אומרת, כשהמפגינים בסיאטל ובגנואה ובפראג ובתחילת סוף שנות ה-90 ותחילת ה-2000 כינו אותם התנועה האנטי-גלובליזציה. עכשיו, זה לא נכון, זאת אומרת, אין דרך חזרה עכשיו, אי אפשר ללכת אחורה לעשות סטופ פוס, אנחנו חוזרים לזה, ואני גם לא חושב שאנחנו נרצה, זאת אומרת, העניין של, סתם, מה שפתחנו בו, כן, האינטרנט והעובדה של היעדר הגבולות והמסרים התרבותיים שעוברים בין מדינות והקשרים, לא ברור לי שזה משהו שאפשר לחזור בכלל אחורה, ולא ברור שרצוי. זאת אומרת, השאלה היא לא בעד גלובליזציה או נגד גלובליזציה, אלא איזו גלובליזציה אנחנו רוצים. ובאמת, כל הארגונים הגלובליים וזה שינו את ה... זאת
זאת אומרת, וגם הכותבים ככה פרוגרסיביים יותר הפסיקו לדבר על אנטי-גלובליזציה ודיברו על אלטר-גלובליזציה, זאת אומרת, גלובליזציה אחרת. Another world is possible. זה הסיסמה של... יש פורום שנקרא הפורום החברתי העולמי, שהוא מתכנס בפורטו אלגרה בברזיל, וכל שנתיים הוא מתכנס בארץ אחרת, ואליו מגיעים כל פעם מאות ארגונים ומאות, חלק מהמדינות גם שולחות לשם נציגים, והם בעצם באים וחושבים על הגלובליזציה. זאת אומרת, איך אפשר לעשות אחרת, איזה כיווני פעולה אחרים אפשר. ולכן אני חושב שזה צריך להיות כיוון הפעולה. זאת אומרת, לחשוב איך אפשר לעדכן את המשטר הקיים, לא לחשוב על לחזור לעולם לא נטול גלובליזציה. אז אני חושב שמבחינת ככה אלטרנטיבות, אני חשבתי באמת על כמה וכמה כיוונים. אני אתן את זה ככה בקצרה. אז כיוון אחד שפשוט אני מתייחס אליו ראשון, כי עכשיו דיברנו על כל הנושא של התאגידים, זה גם, זה בעצם שינוי ההתייחסות לתאגיד. זאת אומרת, התאגיד, על פי רוב המדינות ועל פי רוב דיני התאגידים, הוא מתייחסים אליו כאל גוף כלכלי נטו. זאת אומרת, מתייחסים אליו גוף שהמטרה היחידה שלו היא מקסום רווחים ובעצם מוכוון לטובתם של בעלי המניות. זהו. עכשיו, אם מסתכלים, אם אומרים, רגע, תאגיד זה גוף שהוא לא רק כלכלי, אלא גם מוסד חברתי, שמחויב לא רק לבעלי מניות, אלא גם לעובדים, וגם לספקים, וגם לצרכנים, וגם, אז יש עם זה בעיות אחרות, איך בדיוק מממשים את זה, ואיך בדיוק אוכפים את זה, אבל ברגע שההתייחסות הזאת תשתנה, יש פה משהו שיהיה הכרחי, זאת אומרת, שיעשה סוויץ', כי כיום גם מנהלים שרוצים להיות פרוגרסיביים ורוצים להיות, הם מחויבים לדוח של הרבעון, הם פועלים לפי רבעונים. אז דבר ראשון, בואו נחליט שמגישים דוחות פעם בשנה ולא ברבעון. ברגע שטווח הפעולה של המנהל אפילו יתארך קצת, אז הוא יוכל לשקול ככה שיקולים טיפה ארוכי טווח יותר, ולא רק שיקולי טווח קצר של מקסום מחיר המניה. אז זה כיוון אחד שיותר ויותר כותבים חושבים עליו, באמת זה באמת של לקחת את דיני התאגידים מבפנים ולנסות לשנות אותם. זה מאוד מסובך מטבע הדברים, זה דינים שהם גם מאוד מסובכים והם גם מאוד טכניים והם גם מאוד מקצועיים, אבל מה שאני למשל חוקר זה תהליך שהיה באנגליה, עכשיו עשו שם חוק חברות חדש, עבדו עליו המון שנים, וב-2006 הוא התקבל, ופעם ראשונה של לכל הדיונים על החוק הזה, אז באו לא רק העורכי דין והרואי חשבון וחברות והמנהלים, באו אמנסטי ואמרו, רגע, אתם עושים חוק חברות, אוקיי, אז בואו נחשוב, רגע, איזה חובות אנחנו רוצים להטיל על המנהלים, איזה חובות סביבתיות אנחנו רוצים, או איזה דיווחים סביבתיים אנחנו רוצים שיעשו הגופים. אז חלק הם הצליחו להכניס דברים לחוק, חלק אחר לא, אבל אני חושב שזה לפחות איזשהו ניסיון אופטימי של איזה רגל בדלת, שאומרת, רגע, דיני תאגידים זה משהו שהוא צריך להיות פוליטי בדיון שלו, כן? כמו שאנחנו, כל אחד מאיתנו יש עמדה על, אני לא יודע מה, בעד השטחים או זאת אומרת, בעד יציאה או לא יודע, נושאים פוליטיים, אז גם נושא כזה צריך לעבור פוליטיזציה. זה כיוון אחד ככה שצריך, שאני גם מאמין שהוא יעבור ככה יותר... לא, אז חוק החברות החדש באנגליה הוא יותר מתקדם? קצת. היה קשה, היו הצעות ממש גם לאפשר זכות תביעה מהעולם השלישי, של מדינות כאילו, של פרטים שנפגעו במדינה בעולם השלישי לתבוע באנגליה. לתאגידים והממשלה לא הסכימו. למשל, השלכות של אותה חברה במדינת עולם שלישי? כן. למשל, נזק שהיא גרמה. רצו לקבוע באמת, לקבוע במפורש שהמנהל, שהחברה לא מחויבת רק למקסם רווחים.
ולא הצליחו, אבל כן הצליחו לקבוע שהמנהל רשאי לשקול, שזה יותר טוב מכלום, אבל זאת אומרת, זה כן כתוב בחוק, שהוא רשאי לשקול גם שיקולים סביבתיים, שיקולים של תעסוקה, זאת אומרת, כן איזה, ואת העניין של הדוח הסביבתי, שהוא גם סוג של התקדמות, גם, לא מספקת וראשונית וזה, אבל יכול להיות שיש כאן איזשהו פתח לתקווה, זאת אומרת, אבל זה כיוון אחד. דרך אגב, יש עוד דבר שככה לא אמרתי לגבי, אבל אחת הבעיות הגדולות הנוספות עם התאגידים היא שברוב המדינות מוקנות להם גם זכויות חוקתיות. זאת אומרת, על פי החוקה, בתי המשפט הרבה פעמים פרשו שכשכתוב לכל אדם יש זכות לקניין, שגם לא כתוב את זה בכל המדינות, אבל במדינות שכתוב את זה, אז אדם כולל גם תאגיד. עכשיו, לא ברור שהפרשנות הזאת היא מתקבלת, אבל דרך אגב, לפני שנה וחצי, אהרון ברק פסק את זה גם בישראל. אני כתבתי איזה מאמר נזעם, אבל בינתיים זה הדין. עכשיו, זה בעיה, כי זכות חוקתית זה זכות שהיא במדרגה עליונה יותר, כלומר, זאת מאשר זכות רגילה. ואז ברגע שבאים, למשל, ואומרים, זה מאפשר... זאת אומרת, בישראל, עכשיו כל הוויכוח פרידמן וזה, אבל העניין של בית המשפט יכול לבטל חוקים. אז אם אנחנו אומרים שגם לתאגידים יש זכויות, אז הם באים, וכשיש חוק שמעלה את המס... כבוד האדם פירותו, אז הוא גם יוכל לחקור. זהו, כן, בדיוק. אז אם הוא מעלה את המס, נגיד, או מגביל את חופש הפעולה של התאגיד, אז הם באים, רגע, רגע, נפגע לנו חופש החוזים, נפגע לנו זכות הקניין. עכשיו, אם אי אפשר, אם הם לא היו יכולים להעלות את הטענה הזאת, אז זה היה יותר טוב. זאת אומרת, בקיצור, אז עוד אחת מהכיווני פעולה שצריך לחשוב עליהם, וזה מאוד מסובך, כי זה כבר שינוי ברמה חוקתית, אבל גם, כאן לא בטוח שצריך לשנות החוקה בשביל זה, בסך הכל צריך שבתי המשפט ישנו את הפרשנות שלהם, כי באף חוקה כמעט בעולם לא כתוב שאדם הוא גם תאגיד. זאת אומרת, הפסק דין הראשון שעשו את זה בארצות הברית, זה היה ב-1886, ושם הם פשוט כתבו שזה מובן מאליו, בלי לנמק. 1886? כן, כן. ופשוט קבעו שזה מובן מאליו, הזכויות האדם של החוקה האמריקאית חיות גם על תאגידים. שוב, ממש ממש לא מובן מאליו. כיוון אחד טוב, זה כל העניין של התאגידים. כיוון שני, שוב, שנדבר עליו בקצרה, כי גם היום הוא באמת יותר יש יותר מודעות, זה כל העניין של פיתוח בר קיימא. זאת אומרת, להבחין בין צמיחה ופיתוח. לא כל, כאילו, צמיחה כלכלית כשלעצמה זה לא בהכרח דבר טוב, או שהוא אינהרנטי טוב, כן? זאת אומרת, צמיחה כלכלית כמו שקורית עכשיו בסין, היא מאוד מאוד בעייתית מבחינה סביבתית, היא בזבזנית, מכלה את המשאבים הסביבתיים, היא פוגעת ביכולת של הדורות הבאים בעצם ליהנות מהעולם שלנו, ולכן זה הכיוון. אז צריך לפעול כאן גם במישור גלובלי וגם במישור לוקלי, זה קלישאה, אבל במישור גלובלי אז זה כל המשטרים, אמנת קיוטו, מה שקרה עכשיו בבלי, צמצום באמת כל פליטות הגז. ברמה הלוקלית כאן יש הרבה מה לעשות, זאת אומרת כאן... זאת אומרת, כאן אי אפשר להגיד הגלובליזציה מחייבת. זאת אומרת, צריך לעודד תחבורה ציבורית, צריך לצמצם את הפרבור, כן? אם בונים בתוך העיר, לבנות לגובה, לצמצם בנייה פרטית, לחזק מסלולי אופניים, כל הדברים הירוקים, לעודד, לעשות מיסוי ירוק, כן? לעודד מכוניות פחות בזבזניות, למחזר, כמובן פחות לצרוך, כן? זה בכלל... אבל זה באמת כיווני פעולה סביבתיים שגם צריך לחשוב ולחזק. כל מה שאני אומר מתקיים במידה זו או אחרת גם בישראל, אבל בוודאי שיש לנו עוד הרבה מה ללמוד. כיוון אחר חושבים עליו הרבה, ויש מדינות שגם פועלות, זה באמת איזשהו מיסוי של תנועות ההון הבינלאומיות.
מה שקורה היום זה שככל שאתה עשיר יותר, אתה משלם פחות מס, ולא מזמן אפילו וורן באפט הידוע אמר שזה לא בסדר שהוא משלם כל כך מעט מיסים. הוא אומרת, בדק בכל המשרד שלו והוא גילה שהוא משלם הכי פחות. הכי נמוך, כולל כולם. שזה מדהים, זאת אומרת, זה באמת... עכשיו, חלק מזה באמת חוקי המיסים המקומיים בכל מדינה, באמת, למשל בוש, אחד הדברים שהוא עשה, זה, אני ממש הוא היום הסיטרה אחרה, אבל הוא באמת עשה הרבה דברים רעים, הוא ביטל את מס הירושה, הוא צמצם מאוד את מס הירושה בארצות הברית, ששם במשך שנים היה שם מס ירושה ומס עיזבון בארצות הברית. כן, זה קרה, ביטל את מס ירושה? עכשיו, כן. מה זה מס ירושה? מס ירושה זה שכשאתה מת, אז על העיזבון שלך חל איזשהו מס. שהרעיון הוא, וזה בא דווקא מארצות הברית הקפיטליסטית וזה, שאנחנו שוויון הזדמנויות. זאת אומרת, פייר פליי כזה, כמו, כמו בדראפט בכדורסל, אותו דבר כאן. זאת אומרת, אם אתה תצליח בזכות עצמך, לא בזכות זה שאבא שלך העביר לך זה. מה שזה זה סיפור מאוד מעניין, יש ספר שלם שמתאר את ה... איך עשו את זה? אז מה שעשו, הדבר הראשון, זה ממש בכללים כזה לקמפיין ומאבק תקשורתי, הרפובליקאים התחילו לקרוא למס הזה מס המוות, the death tax. אז אמרו, מה, אנחנו מתים ואנחנו זה ופה, למה צריך לשלם? שילמנו בחיים, למה גם כשמתים? ועשו קמפיין שלם, ובאמת, עכשיו, ברור, זאת אומרת, שהמס הזה עצמו היה חל על לא יודע מה, 5% מהאוכלוסייה. מי יש לו כסף ככה באמת בסכומים האלה כדי להוריש איזה? וגם את זה הצליחו לבטל או לצמצם מאוד. בישראל אין. בישראל גם. היה מס עיזבון עד 1981, ואז ביטלו אותו. אמרו שהוא קשיי גבייה והכל. וועדת בן בסט בשנת 2000 המליצה לעשות מס עיזבון. ואז היה קמפיין שלם של כל השירי הארץ. מסוים, נכון? כן, כן, זה ברור, זאת אומרת, לדעתי עלינו זה לא היה חל, כאילו... רגע, מתי יצא מס ירושה לארצות הברית? ב-2005-2006, משהו כזה, כן. עכשיו, צמצמו... אז כל מה שאמרתי, זה המיסוי ברמה המקומית. זה ברמה המקומית, אבל יש גם... ניסיון לחשוב על שצריך למסות גלובלית. אמרנו שההון זז כל הזמן. יש הנתונים, זה משהו כמו 1,500 מיליארד דולר מחליפים ידיים מדי יום. כאילו סכום באמת דמיוני. אז כבר ב-1971, יש כלכלן שזכה בפרס נובל מאז, שנקרא ג'יימס טובין, וכלכלן אמריקאי, אמר צריך למסות את תנועות ההון הבינלאומיות. רוב התנועות האלה הם לא, זה לא שבאמת יש נוצר משהו, כן? זה ספקולנטים, זה כאלה שמשחקים וזה. בוא נטיל מס של אחוז על כל עסקה. עכשיו, החישוב שלו היה שכל עסקה, זאת אומרת, אם יש לנו 1,500 מיליארד דולר היום, כן? אז זה היה פחות, אבל אז זה סכומים דמיוניים שהתקבלו. זאת אומרת, מבחינת המאבק בעוני וכל הרעות החולות שאמרנו, אין ספק שזה יכול לתרום הרבה מאוד כסף לדבר הזה. שוב, יש לובי חזק מאוד נגד, וברור גם שגם כאן צריך שיתוף פעולה בינלאומי. זאת אומרת, וזה לא יעזור שמדינה אחת, זאת אומרת, צרפת למשל ב-2001 חוקקה את החוק הזה, אבל אין הרבה מדינות. אז ולכן, זאת אומרת, עדיין לתאגיד או לבעל ההון שמעביר את הכסף, יש מרחב פעולה די רציני. העניין של ביטול מקלטי המס, אז דיברנו, שזה שוב עוד צעד שצריך לעשות במסגרת שיתוף פעולה בינלאומי. כיוון אחר שככה גם, אני מניח שלא ניגע בו הרבה, אבל באמת גם כיוון על מדיניות כלכלית אלטרנטיבית. זאת אומרת, הכלכלה בגדול, הכלכלה שאנחנו חיים בתוכה, היא כלכלה שמבוססת שהיא מאוד מבוססת על הגדלת ההיצע, כן? כלכלת צד ההיצע, מילטון פרידמן, שהיא כל הזמן להגדיל, שפועל לכיוון טובת המעסיקים בגדול.
והכיוון הקיינסיאני המקורי, כן, היה של לפעול לכלכלה שתהיה מוטת ביקושים, כן, מוטת צרכנים. אז גם כאן אפשר לבוא ולבקר מכיוון סביבתי ולהגיד אנחנו לא רוצים להודד את הצריכה באופן אינסופי, אבל יש כל מיני כיוונים כלכליים שאפשר לצמצם את ההטבות למעסיקים, לחזק את המגזר הציבורי, להפחית ריבית, אני לא אכנס. איך המעסיקים את הכלכלה שמבוססת על היצע הזה? אז הטענה הידועה והיא טענת החלחול למטה, trickling down. זאת אומרת, אנחנו, זה מה שביבי אומר. הם לא חושבים שאם יהיה יותר היצע מביקוש זה גם לא בסדר, אז... לא, אומרים, נעודד את ההיצע, זה ייצור ביקוש, כי הכסף יחלחל, אנחנו נחזק את העשירים, יחלחל למטה, כמו מה שקורה עכשיו, יש צמיחה, 6% צמיחה, 5% צמיחה בישראל. אז אומרים לנו, הנה, פירות הצמיחה מתחלקים, עכשיו, הדוחות של מרכז הדבר מראים שהם לא מתחלקים כל כך טוב, אבל... אז זה כיוון נוסף שצריך לפעול לגביו, כיוון אחרון, זה כמעט אחרון, זה העניין של חיזוק שיתוף הפעולה הבינלאומי, שזה חוזר, אני כל הזמן אומר את זה, אבל באמת גם העניין, אז מה שאמרתי על הפורום הבינלאומי שם בפורטו אלגרה, החברה האזרחית הגלובלית, בעצם לתת לה, זאת אומרת, אחד הדברים שעובדים עליהם וזה, זה באמת איך לתת, כי גם זה בעייתי, מי מינה נגיד את אמנסטי, כן? האם אמנסטי זה ארגון דמוקרטי, זה ארגון שקוף, אין לו, למי הוא מחויב? יש בעיה גם עם הדבר הזה, אבל כן יש ניסיון כל הזמן לתת, להגביר את המשקל של ארגוני זכויות אדם ושל ארגוני חברה אזרחית במוסדות הכלכליים שדיברנו, כן? באום, בארגון הסחר, בקרן המטבע, אז זה צד אחד. זה נכון שבאמת לביטול המכסים והדברים האלה יש להם תוצאות חיוביות מבחינתנו כצרכנים. שאלה אם יש להם גם תוצאות חיוביות מבחינתנו כאזרחים, וזאת שאלה לא פשוטה. זאת אומרת, ברגע שזה מוציא את היצור המקומי מהמדינה, ברגע שזה מצמצם את יכולתה של המדינה בעצם לדאוג לכלכלה, זאת אומרת, הרי ברגע שהכלכלה היא מבוססת על יבוא, היא כלכלה שהיא יותר חלשה בהגדרה כמעט, כן? אתה כל הזמן מבוסס, אין לך את הפיתוח המקומי, אין לך את התעשייה המקומית שתדאג לך, אתה כל הזמן, אז גם כאן צריך לשים לב, אז אותו דבר המכסים, מה שאמרתי קודם בהתחלת הדברים שלי, לגבי זה שזה לא חל באופן שווה על כל המדינות. זה נכון שארגון הסחר העולמי כאילו קובע כל הזמן ביטול מכסים, כל הזמן ארצות הברית מדברת על free trade וכל הדברים האלה, אבל בפועל בוש וקודמיו הם מנסים שהטילו מכסים על כל מיני דברים כדי להגן על העובדים שלהם. עכשיו אני חושב שזה בסדר, זאת אומרת צריך להגיע את המדינה מחויבת לאזרחים שלה, אז זה נורמלי שהוא מגן על החקלאים שלו ועל מגדלי הפלדה וזה. מצד שני הבעיה היא באמת בעניין של חוסר השוויון בין המדינות, אתה בא ותובע את זה מהמדינות מסוימות וחלקן באמת כי הן חלשות, כי הן זה, אז נהנות לך ומצד שני אתה בעצמך לא עושה את מה שאתה מטיף לו, אז גם כאן יש בעיה. כיוון אחר באמת שאפשר ללכת אליו זה החיזוק של בית הדין הפלילי הבינלאומי כמו שדיברנו, וגם לחשוב אולי על הקמה של ארגונים על-לאומיים חדשים, באמת לחשוב פרלמנטים אזוריים, מה? פועלי כל העולם התאחדו. אז לא, זה אגב לא מצחיק, יש ארגון חדש שקם לפני כמה שנים שמאגד איגודי עובדים מכל העולם, זאת אומרת... יש למשל, באיחוד האירופאי, יש היום את ה-ETUC, שזה ארגון אגב של כל האיגודים המקצועיים באירופה, שהוא ארגון עם 60 מיליון איש. שהוא כרגע פועל בעיקר כקבוצת לחץ פוליטית, אבל הוא גם בטווח בגלל כל מיני אמנות בינלאומיות שקיימות בניגודים מקצועיים. אז הדבר הזה של שביתות סולידריות ומגבלות החוקים של המדינות השונות עובר לפעמים בצורה שהיא כלל אירופאית. עכשיו אפשר גם להרחיב את זה גם בכיוון
זה שוב, זו שאלה אם אתה משחק את המשחק בתוך הקפיטליזם או יוצא ממנו. אפשר לצאת ולבקר וזה בסדר וגם לבנות מנגנונים אלטרנטיביים, אבל אם משחקים את המשחק בתוך הקפיטליזם, אז בסקנדינביה זו דוגמה מאוד בולטת של קרנות השקעה אתיות. זאת אומרת, קרנות השקעה באמת של איגודי עובדים או זה שאומרות חברה שמפרה זכויות אדם, חברה שפוגעת בסביבה, חברה שסוחרת בנשק או משהו כזה, אנחנו לא נשקיע בה. ולפעמים זה קרנות פנסיה ענקיות. אז זה גם דרך... זה לא קפיטליסטית, מה? לא, היא קפיטליסטית במובן הזה שהיא עדיין משחקת בתוך הבורסה ובתוך ה... היא סוציאליסטית באופייה. לפי הגדרתו של ברנשטיין היא סוציאליסטית. מצד שני, היא חיה בעולם שאם דודי יגדיר את זה נכון, בין נקודות ההסכמה שקיימות בגלל בן דודי, ההגמוניה היא קפיטליסטית. אז כן, זו דוגמה, זה מדובר הרי באמת, אתה אמרת לי פעם, הגודל של הקרן הזאת בסקנדינביה... הכי גדולה של פרזביה, 100 מיליארד אירו. זהו, זה סכומים כאילו ממש גדולים. זאת אומרת, שברגע שגופים כאלה יהיו, יכניסו מחויבות אתית ומחויבות לזכויות אדם לתוך השוק, יכול להיות שזה איזושהי דרך באמת לרסן אותו. הכיוון האחרון באמת ממש בזאת מסיים, זה כל העניין של סחר הוגן ובר קיימא. זאת אומרת, גם כיוון אחד זה באמת כמו שיש קצת בארץ כל העניין של תו תקן חברתי. זאת אומרת, שמעגלי צדק, אני לא יודע אם אתם מכירים, זה יוזמה של חבר'ה צעירים בסך הכל, שזה גם המגבלות שלה, כן? כי היא וולונטרית ונקודתית והתנדבות וזה, אבל גם יש בה היבטים באמת של חברה אזרחית כאן שאומרת, שמשתמשת בכוח שלה ברמה הצרכנית באמת כדי להכתיב או לאכוף נורמות עבודה הוגנות. זה מקובל מאוד באירופה, יש הרבה ארגונים גדולים ככה, ארגונים... מדינתיים או על מדינתיים שכאילו מתמחים או נותנים איזה תו כשרות כזה של תקן חברתי. כאן למשל זה דוגמה ליתרונות הגלובליזציה, זאת אומרת ברגע שהאינטרנט עושה, מאפשר לנו ומקרב, אז מהבחינה הזאת זה דוגמה לאיך אפשר לקדם את זה. בנוגע לסחר הוגן, כיום בישראל אני שואלת, מי בדיוק העביר נגיד את הקפה סחר הוגן ושתוכל את זה, זה משהו אחר, אבל כאילו, אני חושבת שאני אסתכל על זה בישראל, יחסית לשאר העולם, יש מעט מאוד סחר הוגן. בישראל אז יש את אוקספאם, ארגון שהוא בריטי, ארגון על-לאומי, אבל בריטי במקורו שהוא מקדם את זה בישראל, ויש איזה יוזמות באמת לוקליות יותר. זאת אומרת, כאן אחד הדברים שיכולים להודד את זה, זה אולי באמת איזה שם... לחץ אזרחי, אבל גם אני חושב הטבות מיסוי, הטבות... בוא נגיד ככה, אם כולנו היינו מסתכלים בבית קפה, כמו שדתיים מסתכלים על תף... על הקשרות, היינו מסתכלים על תף תקן הזה, או על סחר הוגן, אז היה פה לחץ. הבעיה בישראל שאין לו קצת של לחץ אזרחי. אז זהו, זה כיוון... כיום מספר המקומות שיש בהם קפה סחר הוגן הם מאוד מאוד... כי זה יותר יקר, ואת לא מוכנת, רוב האנשים לא מוכנים לשלם על זה יותר. אין יותר טוב? זה הבדל. כן, אתה משלם... תלוי איך זה במה. בגלל שבאילון זה מה שעבד. הוא היחידי ש... אילן הוא מחויב. לא, הוא לא היחידי, אבל... עדיין לא כל כך יקר ויחסית לזה. לא דיברתי, הקפה עצמו, העלות של הקפה, זה כמו העלות של הקפה בשביל המקום, הוא יותר יקר. הוא יותר יקר, ולכן בשביל לרצות להשקיע את הצרכים שהצרכנים רצו את זה, כי אם הצרכנים הם מוכנים לבוא למקומות האלה, אפילו לשלם את אותו סכום, אבל להחליט על המקומות האלה, כמו שדתיים מחליטים על מקום לפי הקשרות שלו, אז יותר אנשים ירגישו את הצורך. אבל לבית קפה הוא יותר יקר. לא, אבל התו תקן החברתי, ממה שאני יודע, הוא יש בעיה שהם כאילו נגיד למשל עניין של התאגדות עובדים, הם לא כוללים את זה כאיזו דרישה. אבל מה שהם כן כוללים, ממה שאני יודע, לפחות בירושלים, הייתה לזה השפעה. זאת אומרת, באמת בתי קפה התחילו לראות שכשיש להם תו חברתי אז יותר באים, וההכנסות עלו, אז... זה גם דרך, אבל בעיניי זה בוודאי לא יכול להישאר דרך בלעדית. זאת אומרת, ברגע זה יישאר רק ברמה הזאת, זה בעייתי.
עניין נוסף, כיוון נוסף זה באמת להשתמש שוב אם אנחנו בעניין של הצרכנות, אז חרם צרכנים, זאת אומרת חרם צרכנים גם על חנויות קטנות, או, זאת אומרת גם ברמה המקומית וגם ברמה המדינתית, למשל מה שלמשל ניסו לעשות בבורמה, היה אפילו יוזמה כזאת בארצות הברית במדינת מסצ'וסטס, הם העבירו חוק שאוסר על סחר עם בורמה. אחרי זה פסלו את החוק, זאת אומרת בית המשפט העליון שם פסל את החוק, כי אמר שזה לא בסמכות המדינה, מדינה סטייט בארצות הברית, לקבוע משהו שהוא של יחסי חוץ. אבל זה, זאת אומרת, אבל אם ארצות הברית תקבע חוק הזה, כן, הקונגרס והסנאט, זה דוגמה שאיך אפשר להשפיע גם על שינוי, כן, באמצעות סנקציות כלכליות ואזרחיות. למה לא רוצים עכשיו כאילו פסלו על בורמה? כי בבורמה יש החונטה הצבאית שם שולטת, והיא גם מדכאת מאוד את האזרחים, כאילו את הזכויות הפוליטיות והאזרחיות של האזרחים שם, והיא גם משתמשת לשם כך ביהלומים, חושב, או במחצבים, אבני זה, שמיוצרות בתנאי, כאילו נקרא, כן. יהלומי הדמים. יהלומי הדמים זה באפריקה. עכשיו זה אבני, אבנים. אבל גם הדמים, כאילו זה גם נעשה, אז זה היה ניסיון, אבל בורמה היא לא לבד, יש עוד הרבה, כיוון אחר, שני כיוונים אחרונים וזהו. אחד עניין באמת עידוד של יוזמות קטנות, זאת אומרת לעודד תאגידים קטנים, עסקים קטנים, גם מספק פרנסה, גם סולידריות חברתית, גם מצמצם את התלות שלהם בתאגידים, פחות תרבות קניונים, זאת אומרת יש כל הדברים הזה, והכיוון השני הוא באמת תמיכה בקואופרטיבים, זאת אומרת יותר ויותר לפעול בכיוון, אם זה חוזר קצת לעניין של המבנה התאגידי, זאת אומרת גם קואופרטיב זה סוג של תאגיד, אבל זה תאגיד שהוא א' לא למטרת רווח בלבד, והרווח מחולק בין כל השותפים לתאגיד, ולכן זאת אומרת, זה מבחינת דרך, וזה לא קטן, זאת אומרת יש בספרד תאגיד שנקרא מונדרגון, שהוא תאגיד של קואופרטיבים של מיליונים, והוא גוף כלכלי מאוד גדול, ושם אז גם מכילים נורמות של נורמות עבודה הוגנות, גם פריסת רווחים הרבה יותר מונדרגון. יש כאן בארץ קואופרטיבים של צרכנים. זהו, ובארץ זה התחלה, כן, אבל זה כיוון נגיד ששוב, אפשר לעודד אותו בעזרת הטבות מיסוי, אפשר כל מיני כיוונים כאלה, קיצור, זאת אומרת, יש מה לעשות, הדרך עוד ארוכה, אבל אני חושב שהמסקנה הכי חשובה היא שא', התהליכים האלה הם אנושיים ופוליטיים, זאת אומרת, יש בידינו להשפיע עליהם, ועם כל זה שהגלובליזציה באופייה הנוכחי כן מצמצמת את מרחב התמרון שלנו במובנים מסוימים, היא גם מגדילה אותו בהיבטים אחרים, וגם כוחה של הפוליטיקה לדעתי עוד לא טש, ולכן את רוב הדברים האלה שאמרתי באמת אפשר לקדם באמצעות פוליטיקה.